כשאדם יותר מדי נחמד, זה לא מגיע מעודף טוב לב. בפסיכולוגיה קוראים לזה תסמונת ה-nice guy או אישור חוץ, כי כילדים למדנו שאהבה תלויה בהתנהגות שלנו. כשאנחנו טובים, כשאנחנו שקטים, כשאנחנו לא מציקים, אז אוהבים אותנו יותר, והמוח שלנו קלט את זה, והמסר ירד לתת המודע ונצרב כאמונה, והאמונה היא כדי להיות נחמד, אני צריך לרצות. ומשם זה גדל לדפוס חיים, אני אומר כן גם כשאני רוצה להגיד לא, ואני זמין לכולם, אבל את עצמי אני דוחק הצידה, ואני לא באמת פוגש אנשים מולי ומדבר איתם. אני כל הזמן עסוק בלשאול, הוא מרוצה ממני, אני מספיק טוב, זה ריצוי. כי ריצוי זה לא כי אני רוצה לתת, אלא כי אני מפחד שלא יאהבו אותי בדיוק כמו שאני. והפתרון מתחיל בלזהות את זה, לא בלהפסיק להיות נחמד. הוא מתחיל בלזהות מתי הנחמדות שלי מגיעה מתוך הפחד, וכשאני מסתכל על הפחד ומזהה אותו, אני מצליח לשבור את האוטומט הזה. שם נוצר מרחב קטן שבו אני יכול לבחור להיות יותר נוכח, מספיק בדיוק כמו שאני, מספיק טוב, להיות אמיתי, ולתת גם מקום לעצמי בתוך היחסים.